זמן מסך, הנושא הזה שכל הורה מכיר, המאבק הזה. אבל, מה אם, במקום להילחם בזה, היינו יכולים להפוך את כל הסיפור הזה להזדמנות? בדיוק על זה נדבר היום. על גישה חדשנית שהופכת את זמן המשחק של הילדים לזמן חשיבה אמיתי. וזו, אתם יודעים, השאלה הגדולה. כולנו מכירים את הדיון הזה על כמה זמן מסך זה יותר מדי, אבל מה אם הגישה פה היא אחרת לגמרי? מה אם במקום כל הזמן להילחם בזה, פשוט ניקח את הרצון האדיר הזה של הילדים לשחק, ונרתום אותו כדי לחזק אותם בלימודים? אז, הכלי שעומד במרכז הרעיון הזה הוא אפליקציה עם שם קצת טכני, MathApp Blocker. עכשיו, אל תיתנו לשם להטות אתכם, זה לא רק על מתמטיקה, ממש לא. היא מציעה פתרון הרבה יותר רחב, למעשה לבעיה שכל הורה מכיר. וזה בדיוק, אתם יודעים, מביא אותנו ללב העניין, לדילמה הזאת שהיא כל כך מודרנית. בואו נדבר רגע על המאבק היומיומי הזה, שכל הורה בעידן שלנו פשוט מכיר אותו מקרוב. מכירים את הסיטואציה? מצד אחד, הילדים רק רוצים לשחק בטלפון, בטבלט, לא משנה מה, ומהצד השני, יש שיעורי בית, צריך לתרגל חשבון, אנגלית, והפער הזה, המאבק הזה בין שני הדברים, הוא פשוט יכול להיות מתיש. אז איך פותרים את זה? איך יוצאים מהלופ הזה? ובכן, במקום להמשיך את המלחמה, מה שהאפליקציה הזאת מציעה זה מהפך. מהפך שלם בגישה שלנו לכל מה שקשור לזמן מסך. הרעיון המרכזי פה הוא משהו שנקרא למידה מותנית. מה זה אומר בעצם? שבמקום שזמן המסך יהיה סתם פרס, הוא הופך להיות מותנה. כלומר, הגישה למשחק או לאפליקציה האהובה נפתחת, אבל רק אחרי שעונים על שאלה קטנה, אחרי שמבצעים אתגר לימודי קצרצר. אוקיי, אז תראו איך זה נראה בפועל. הילד לוחץ על המשחק שהוא רוצה, ובום. לפני שהמשחק עולה, קופצת על המסך שאלה. עונים נכון? המשחק נפתח. וזה משנה את כל התמונה. פתאום הלמידה היא לא איזו מטלה מעצבנת שצריך לגמור כדי להגיע למסך. היא פשוט חלק אינטגרלי, חלק טבעי מהדרך לשם. טוב, בתיאוריה זה נשמע מדהים, נכון? אבל איך זה עובד בתכלס? בואו ניכנס רגע לקרבים של האפליקציה, ונראה איך הורה מגדיר את כל זה, ובאמת שומר על שליטה מלאה. והיופי פה זה שהכל בנוי להיות ממש פשוט. באמת, 3 שלבים קצרים, והמערכת מוכנה לעבודה על המכשיר של הילד, בלי סיבוכים. אוקיי, שלב ראשון, בחירה. ההורה פשוט פותח רשימה של כל האפליקציות שמותקנות על הטלפון, ופשוט מסמן וי על מה שהוא רוצה לנהל. זה יכול להיות כל דבר, רובלוקס, טיק טוק, וואטסאפ, כל מה שבוחרים. אחרי שבחרנו את האפליקציות, מגיע החלק של ההתאמה האישית. פה ההורה מחליט איזה סוג של שאלות יופיעו. נגיד, רק לוח הכפל, או אולי אוצר מילים באנגלית. ואפשר גם לקבוע זמן משחק חופשי, כלומר, כמה זמן המשחק יישאר פתוח אחרי תשובה נכונה לפני שתקפוץ השאלה הבאה. והשליטה ההורית פה היא באמת מקיפה. אפשר קודם כל לנעול את ההגדרות עם סיסמה, כדי שהילד לא יוכל לשנות כלום או למחוק את האפליקציה. אפשר לבחור נושאים ספציפיים, להתאים את רמת הקושי בדיוק לילד, וגם להחליט כל כמה זמן תופיע שאלה. שליטה מלאה. אבל רגע, בטח עולה השאלה, מה קורה אם הילד פשוט לא יודע את התשובה? הרי המטרה היא ללמד, לא לתסכל אותו. אז מה עושים כשהוא נתקע? וכאן מגיע הפיצ'ר הכי חכם ואולי הכי חשוב בכל הסיפור. אם הילד טועה, האפליקציה לא סתם מראה לו איקס אדום וזהו. לא, היא מציגה הסבר מלא, בעברית, שלב אחרי שלב, שמראה לו בדיוק איך מגיעים לתשובה הנכונה. היא לא בוחן, היא מורה פרטי קטן, היא ממש מלמדת. אוקיי, אז כמו שאמרתי קודם, השם MathApp Blocker קצת מטעה, כי זה הרבה יותר מסתם חשבון. בואו נראה איזה עוד נושאים יש פה. אז כן, בחשבון זה באמת מכסה הכל. מחיבור וחיסור פשוטים של כיתה א', דרך כל לוח הכפל, ועד לשברים שזה נושא, בואו נודה, שלא תמיד קל לילדים. אבל זה לא רק חשבון, יש פה גם תרגול של אוצר מילים בשפות, אנגלית, ספרדית, ואפילו עברית ברמה גבוהה יותר, למשל לקראת חטיבת הביניים. והגמישות הזאת ממשיכה גם ברמות הקושי. אפשר להתחיל מרמה ממש בסיסית של מתחילים, ולהתקדם עד לרמה של אתגרים כמעט פסיכומטריים. זה אומר שהאפליקציה בעצם יכולה לגדול עם הילד לאורך השנים. אז אם מסכמים את התועלת החינוכית היא די ברורה, מקבלים פה תרגול יומיומי, עקבי, אבל בלי המאבק, בלי החיכוך. למה? כי הוא פשוט משולב בתוך משהו שהילד גם ככה מת לעשות. לשחק. טוב, אז בואו נסכם את זה. מה בעצם הפילוסופיה, הרעיון הגדול שעומד מאחורי כל הגישה הזאת ללמידה?
אפשר לפרק את זה ל5 עקרונות יסוד. 1. שליטה הורית מלאה. 2. הוראה פעילה, כלומר לא רק בוחן, אלא ממש הסברים. 3. ההבנה שתרגול יוצר תוצאות. 4. עידוד למידה עצמאית. ו5, שזה אולי הכי חשוב, השילוב הזה בתוך העולם של הילד, לא משהו חיצוני. הציטוט הזה מסכם את זה יפה. זה לא שינון יבש, זה לא תשב ותלמד. זאת למידה שנובעת מהסברים, מתרגול אמיתי, והכל קורה ברגעים הקטנים האלה, במיקרו-למידה, ממש לפני שהכיף מתחיל. וכאן נסיים עם שאלה קצת יותר גדולה למחשבה. האם זה בעצם העתיד של זמן מסך חינוכי? האם הדרך להתמודד עם המשיכה העצומה של המסכים היא לא להילחם בהם, אלא פשוט להצטרף אליהם ולהפוך אותם לחכמים יותר? שאלה טובה, נשאיר את זה פתוח.